אמרו לך לפני שאתה נכנס, אנחנו שומעים ברקע את מה אהבתי תורתך, הפתיחה מתוך שירת הבקשות. מה מיוחד בפתיחה הזו? מיוחד בפתיחה הזו, הפתיחה הזו בעיקרון למעשה היא מעין גשר. זאת אומרת, אם יש לנו הרבה פתיחות בשירת הבקשות, שתפקיד שלהן זה להוות מעין התנחתא בין רצף שירים אחד לרצף שירים הבא, לאחר הרבה שירים, הפתיחה הזו היא למעשה הרושם שנוצר כששומעים אותה ומתרשמים מהמיקום שבו היא מופיעה. למעשה זה מעין, בסך הכל שרנו את, בשבוע שעבר דיברנו על יומר נא ישראל בלחן בנאוואן, נאווה, והפיוט הבא, יומותיי קלו כצבאות ובמקם חוסייני. ועושה רושם שהפתיחה הזו נכנסה ממש כדי לגשר בין שני, למעשה לעשות את המעבר משיר לשיר. זאת אומרת, אנחנו מסיימים לחן במקם נאוואן או נאווה, כפי שפירטנו לפני שבועיים בפעם הקודמת, ואנחנו הולכים ללחן במקם חוסייני, יומותיי קלו כצבאות, ולמעשה החיבור ביניהם הוא כאילו לא טבעי. אז מה שקורה בפתיחה הזאת, למעשה, מי שישים לב, הבית האחרון, לפני הפתיחה, אמרתי תורתך, של הפיוט יומר נא ישראל, הוא מסתיים באופן שונה משאר הבתים. למעשה אנחנו יורדים בשני צלילים מתחת לטוניקה, מתחת לטון של השיר, כדי להגיע, כדי לשבת על הסיג הזה, ולמעשה הסיג הזה הוא לא המשך של של הפיוט. זאת אומרת, שוב, הפיוט הסתיים בנאוואן, ואנחנו הולכים פה לסיגה, יורדים שני טונים כדי לאותום ושלוש טובה, כדי להגיע לסיגה הזה, שכנראה ממנו, לא כנראה, ממנו, כפי שידוע לנו, הרבה יותר קל לצאת לחוסייני של ימותיי קלו כצבאות. כן. אז יש גם פתיחות כאלה בשירת הבקשות, שהתפקיד שלנו למעשה להוות מהן גשר, ממש הם יושבים שם בתפקיד מוסיקולוגי. זאת אומרת, שוב, אמרתי בהתחלה, אם יש פתיחות, שהתפקיד שלהם זה התנחתא, פתיחות ארוכות, שהקהל בהם תתנח ומקשיב לסולנים ולפייטנים, אז פה יש לנו פתיחה שממש כל המטרה שלה זה מעבר מנאוואן לחוסייני, וזו פתיחה קצרה, צריך לומר, שבדרך כלל אומר אותה פייטן אחד. זאת אומרת, הפייטן כמובן צריך להיות מסוגל לקחת את הסיגה הזה מאיפה שלא מגישים לאותו, ולהגיע לחוסייני בגובה המתאים בשביל ימותיי קלו קצבאות. כן. אז זה עוד פתיחה, אחת מהפתיחות הקצרות שיש לנו בשירת הבקשות, בתחילת השירת הבקשה. אוקיי, אז הנה, הספקנו ככה מעט על שירת הבקשות, מה אהבתי תורתך, הפתיחה הקצרה הזו. תנו לכם שם במופע. ערב טוב לרב דוד מנחם, שנמצא איתנו על קו הטלפון. שבוע טוב ומבורך. שבוע טוב ומבורך. מה אהבתי תורתך? מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי, אחרי השיר השלישי של הבקשות, אחרי פיוט יומר נא ישראל. הפיוט, כפי שאמרתי, זה הרצף הפיוט השלישי, רבי ישראל נג'רה, חיבר פיוט מאוד מיוחד, יומר נא ישראל, בעל 23 בתים. רבי ישראל נג'רה נהג לחתום את הפיוטים שלו במספר פסוקים מהתנך שמדברים באותו נושא של הפיוט. אולי הפסוקים האלה הם כמו תמצית השיר שלו, או שמה הפיוט דווקא הוא מכין את לב המפייט לקראת הפסוקים האלה. בספרו זמירות ישראל הציב רבי ישראל נג'רה את הפסוק מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי מתהילים קופיות. עם עוד שני פסוקים, אחרי הפיוט יומר נא ישראל. אני רוצה רק לדבר קצת על המבנה של הפיוט יומר נא ישראל, ומתוך כך נגיע למה אהבתי תורתך. הפיוט הזה ביד אומן סידר רבי ישראל נג'רה את ה-23 בתים. כל בית יש בו 4 צלעיות. הבית הראשון הוא בראשי תיבות של ישראל. יומר נא ישראל, שירה זה שין, לאל היום, רוחשים, רש, אל ידרש און יום יום. שאר הבתים נכתבו לפי סדר א' ב', אבל כל בית מתחיל בכל הצלעות שלו באותה האות. בכל בית יש 4 פעמים א', 4 פעמים ב', 4 פעמים ג'. לדוגמה, הבית הראשון, אזכיר מעבדיו, אשר צדקו יחדיו, את רובי חסדיו, אני מזכיר היום. ולא נתקררה דעתו של רבי ישראל נג'רה, אלא שאת הצלעית הרביעית הוא בנה אותה משדרי פסוקים שהוא הרג אותם יחד, שיבץ אותם אל תוך הפיוט. תן דוגמה, את רובי חסדיו אני מזכיר היום. אני מזכיר היום, הפסוק במקורו נמצא אצל שר המשקים שאומר לפרעו, את חטאי אני מזכיר היום. לוקח רבי ישראל נג'רה את אני מזכיר היום, חותך אותו מהמקור שלו, שם אותו את רובי חסדיו אני מזכיר היום. אותו דבר בבית השלישי, גאה דר ערבות, גיבור בקרבות, גמלת עליי טובות, גם תמול גם היום. המקור של גם תמול גם היום,
כולם זוכרים, שאלת שאול ליונתן, מדוע לא בא בן ישי גם תמול גם היום אל הלחם? רבי ישראל נג'ר לוקח את זה מהמקום, משבץ אותו בתוך הפיוט, ממש ביד אומן. הבית האחרון של הפיוט הזה הוא מה שמוביל אותנו לפתיחה. טוב, תמוך נפילתי, תחיש גאולתי, תראה כי אהבתי תורתך כל היום. אחרי שאתה אומר את זה, הפתיחה כבר באה על מצע מוכן. מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. בתוך רצף הבקשות, בכלל, יש עוד תפקיד לפתיחה. הפתיחה היא משמשת גם במעבר מוסיקלי בין הפיוטים. פסוק הראשון אנחנו אומרים אותו במקם סיגה, בשני אנחנו כבר אומרים למי שהוא מוביל אותנו לחוסני של הפיוט הבא, ימותי קלו כצבאות, שגם הוא של רבי ישראל נג'ר, עליו נדבר בשבוע הבא. בפיוט בפתיחה שלנו, מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. בספר הזוהר הקדוש דרשו על הפסוק הזה. דוד המלך אמר שהתורה היא אהבתו, ובא שיחתו כל היום. פסוק אחר הוא אומר, חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך. הרי שהוא קם בחצות הלילה. כמעטו בחצות לילה הייתה לבקשות, לשורר ולשבח לקדוש ברוך הוא עד עלות השחר, והיה הוא מעורר השחר. כשבא הבוקר, אמר מה אהבתי תורתך כל היום משיחתי. היינו, התורה שלמדתי בלילה, היא תהיה שיחתי כל היום. נשאלת השאלה פה, איך ייתכן שדוד המלך למד כל היום? והרי הוא היה רועה נאמן של עם ישראל, צריך לדון את עם ישראל, להנהיג אותם בדרך הישר. מתרץ הזוהר הקדוש, דוד המלך עשה דין אמת. כל מי שמברר את הדין לאמיתו, נחשב לו שהוא קיים את כל התורה כולה. ולכן זה נחשב לו שזו שיחתו כל היום. אם כן, אם נתבונן, בלילה דוד המלך עסק בחסדים. שיר שבח לקדוש ברוך הוא. ביום הוא עסק בדינים, בהלכות, בשפיר ובשליה. אז מה הטעם לסדר יום שכזה? הוא בחר בלילה לעשות חסדים, וביום הוא עשה דינים. עונה הזוהר הקדוש, דוד המלך עשה את זה כדי להכליל ולאחד. לאחד בין החסד לבין הגבורה, בין דין לבין רחמים, בין שירה לבין הלכה. עכשיו נדקדק אנחנו, מתי אנחנו שרים את הפיוט הזה? אנחנו אומרים את זה בלילה, בתחילת הלילה, בבקשות. אם נדבר על בית הכנסת עדס, אז זה פחות או יותר, הכי מאוחר, 3:15 אומרים את זה. ב3:15 אנחנו שרים כבר על היום, 3:15 בלילה. יש פה איזה רמז. נראה לי, אני יודעתי, יש פה רמז עבה. כשאנחנו קמים לבקשות, צריכים גם לזכור את היום שבא אחרי זה. יש פה רמז, לא מספיק לשיר את השירה, לתקן את החסדים. צריך לזכור גם כן ללמוד תורה ביום. ללמוד תורה ביום שבת. אז אם אתה אומר בקשות בלילה, ולא מדינים ותורה ביום של השבת, זה שילוב מנצח. בזה אתה כולל את החסד ואת הדין, והכל על מקומו יבוא כן. בשלום. הרב דוד מנחם, תודה רבה לך. שבוע טוב.